אם אתה מסרב, גם אם אתה לא יודע למה חשובה מדינת ישראל, גם אם אתה משיחי, גם אם אתה קיצוני, אתה אח שלי, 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 גם אם אתה שמאלני, גם אם אתה ימני, גם אם אתה קיבוצניק, מושבניק או עירוני, אם אתה מגבעת שמואל, אם אתה מאריאל, אתה אח שלי, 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 גם אם אתה לא אוהב, גם אם אתה לא חושב שאתה אח שלי, אתה אח שלי, אתה